שיעור מאוד מאוד חשוב לכל בעלי העסקים. בכל מה שקשור לגביית תשלום לגבי מה שמגיע לכם, לגבי השירות שאתם נותנים ללקוחות שלכם. אז אני אומר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. מניסיון של 12 שנה של עבודה עם אנשים וגביית סכומים על תוכניות פרימיום ומוצרים מ-29 שקלים ועד 50,000 שקל. תקשיבו טוב. כשאתם נותנים שירות מעולה ואתם נמצאים שם בשביל הלקוחות שלכם ואתם יודעים להגדיר את הדברים ולשים גבולות והם מרגישים שאתם שם בשבילם ואתם ברורים עם תעריפים שלכם ואתם מגדירים את זה מראש ואתם זמינים ואתם לא נעלמים להם, הם יהיו מוכנים לשלם לכם כל מה שתדרשו, בתנאי כמובן שהכל ברור, מובן,